בוקר טוב לכולם, לשבת בבקשה. Hola Hugo, buenos días. אנחנו נשחרר את הוגו, vamos a liberarlo rápido porque hoy tiene un día un poquitito, יש לו יום כזה טיפה ארוך, מנהל התערוכה מכבד אותנו בנוכחותו. אז אנחנו נעשה את הכל כדי לשחרר אותו מהר. 5 minutes, 6 minutes. יש פה מקומות, אפשר לשבת, להצטופף. בבקשה, אתם יכולים לשבת. יש פה מקומות לשבת, אל תעמדו. שנה הבאה נעשה עוד קומה. Hacemos otro piso más en el que viene. אוקיי, חברים, בוקר טוב לכולם. מי שלא מכיר אותי, מי שלא שמע, שמי סרג'יו, סרקיו, אני עונה לשניהם, הנציג של התערוכה בישראל, ואני מאוד שמח ומתרגש, קצת רועד אפילו, כל פעם מחדש, אני עושה את זה כבר כמה שנים, וכל פעם אני מתרגש מחדש, וזה סימן טוב, זה סימן שלא נמאס אף פעם ושיש אנרגיה. אנחנו פה לא בפעם האחרונה כמובן, ובשנה שעברה, מי שזוכר, היו בחירות לרשויות המקומיות, אז היינו בהרכב טיפה מצומצם יותר של ראשי ערים, חלקם חדשים, אז שיהיה בהצלחה לכולם. השנה אני מאוד שמח שיש פה נציגות 42 ראשי יישובים מכל המגזרים, וזה לא משהו שהולך ברגל כמו שאומרים. כפי שראיתם, מעבר לנציגות המרשימה של המרכז השלטון מקומי ושל התאגידים העירוניים ושל המכון הישראלי לערים חכמות, ויש של החברה לאוטומציה ומלגם ועוד, אם אני אזכיר אחד אחד אז אני לא יכול לסיים, יש פה גם אפילו מועמד לפרס, חברת אקסיליון מחר בערב מועמדת לפרס על פרויקט שלהם, ויש פה כמובן את כל המציגים שראיתם, עיריית תל אביב, עיריית חיפה שמגיע בפעם הראשונה בראשות סגן ראש העיר ויושב ראש החברה הכלכלית, יש פה את מנכ״ל עיריית ירושלים, החדשים אני אומר, וכמובן נציגות, אם יש נציגות של תל אביב, ירושלים, חיפה, אבל עוד 42 ראשי יישובים ועוד כ-70 יישובים, נציגים מכ-70 יישובים. יש את המרכז של בר אילן, גם כן עם הרבה חברות, מרכז לערים חכמות, בשיתוף בין פרופסור אייל יני ויריב שדה, הרימו פה דוכן יפהפה, ובאולם מספר אחד, שימו לב, השנה זה כזה גדל, שיש שני אולמות, את האולם פה הרגיל, ואולם מספר אחד של המוביליטי, שם נמצאים מובילאי ומוביט ועוד הרבה אחרים, וכבר התרשמתי שזה הולך להיות שנה הבאה אולם שם עוד יותר גדול, כי העסק הולך וגדל. אז התודות כמובן, קודם כל, thank you very much Hugo for being here. Hugo הוא המנהל של התערוכה, היה כבר בארץ פעמיים, twice you were in Israel, not next year again and again and again, of course. June you can write already. תודה רבה כמובן למרכז השלטון המקומי, ממר חיים ביבס ומטה, כולם עוזרים ברמה שאני, איפה רם? רם? רם סידיס פה? אני לא לוקח כמובן מאליו שום דבר, ההפך, אני מאוד מעריך את כל מה שאתם עושים וחבל על הזמן, באמת, אני מעריך את זה המון. יצחק בורבה, הרבה שנים של שיתוף פעולה ועוד ועוד ועוד, יש פה איגודים של המבקרים ושל הרכש ושל הגזברים והחברה למשק וכלכלה, הנה חברה למשק וכלכלה, יש פה עיתונאים, יש פה את הנספחת המסחרית ליעד שעוד מעט תגיד כמה מילים שהגיע ממדריד והמון תודה על כך, יש פה את המנכ״ל של השר מר אריאל משעל שנמצא כאן איתנו בנוכחותו, תודה רבה שהגעת על המאמץ, ואני מזמין את הוגו ואת מר חיים ביבס, הוגו ולנטי וחיים ביבס, לחתום על ספר האורחים הרשמי של התערוכה. הוגו, פליז, קאם אנד סיין וויד מיסטר בור ביבס, דה בוק. Thank you.
mano. No, no hace falta que tú firmes. La mano. You know, we are a sweet country, so this is something for you. For your daughters, not for you. So Hugo, good morning. And we would like to give you something from the Federation of Local Authorities in Israel. A plate of Jerusalem, the eternal capital city of the state of Israel. I brought a wonderful delegation of mayors from all over the world of the state of Israel. And they represent all the people, all the residents in Israel, Jewish, Christian, Muslim, Druze, Bedouin and Circassian, all together in the Federation of Local Authorities in Israel. So this is for you about everything. So you're welcome. Hola, hello, hello everybody. It's, wow, it's like a lot of people from Israel here, more than the people that I meet every time I go to Israel. So I really thank you very much for being here in Barcelona these 3 days. I'm really proud and honored to have you here. It's, you know, we have been building this Smart City Expo Congress event since 2011. And Israel and the Israel community has always been part of this. So you have a really special place in my heart, and the people that know me, you know, I'm telling the truth. I love traveling to Israel. I love going there and finding out what's going on in Tel Aviv, in Jerusalem, in Haifa, in the different cities. Probably this year we'll have to come back because Sergio always pushes me for that, and I'm very happy to see that. And I really have to tell you that you are a wonderful example for what smart cities are about. It's about making life for people better. And this is something that in Israel you're achieving. So I really, really thank you for that. And I really thank you for coming over to Barcelona and to showcase that to the whole world. So you are a wonderful and very, very big community here in Barcelona. I really hope that you have a wonderful stay here. I really hope that you do plenty of business here as well. This is something that you need to do. And I really, again, thank you very much, and I'll see you very soon in Israel. Okay, thank you. Ciao. Thank you very much for coming with us, to be with us. אז עכשיו אנחנו עוברים לעברית. אז חיים ביבס, אני מזמין את חיים ביבס, יושב ראש המשלחת בעצם, לבוא ולהגיד כמה מילים. ואני שוב מנצל את ההזדמנות להגיד לך ממש תודה. זה לא מובן מאליו. טוב, בוקר טוב לכולם. מכובדי היקרים, כמובן אוגו שכבר עזב אותנו. סרג'ו, שבאמת כל שנה עושה את זה באהבה גדולה, בנתינה גדולה. מכובדי ראשי הרשויות שבאמת מייצגים. פעם לקחנו מה שנקרא בפינצטה כדי להביא ראשי רשויות שמייצגים את כלל תושבי מדינת ישראל,
מהצפון לדרום, מרכז, כמובן ראשי רשויות במגזר, ברשויות בינוניות וגדולות, וכולם כאן ביחד כדי להביא את הבשורה שבעצם אנחנו עובדים עליה כבר למעלה משלוש שנים. אנחנו רק לפני ימים אחדים סיימנו עוד סבב נוסף בדרום, סבב שבו עשינו הכל על מנת לתת את השקט לממשלת ישראל ולצבא הגנה לישראל, להשלים בצד אחד את המשימה, בצד השני להביא לשקט שכולנו רוצים אותו. אנחנו בשנים האחרונות שמנו לנו כאחת המטרות המרכזיות לצד חינוך, שמנו לנו צד חינוך ומוכנות העורף, שמנו את הנושא של ערים חכמות כאחד הדברים המרכזיים. דרך הסמארט סיטי אנחנו בעצם מצליחים לייעל הרבה מאוד דברים בתוך הרשות ולהביא לכך שאותן בעצם תקציבים שהיינו משקיעים אותם בהרבה בירוקרטיה והרבה פקידות והרבה דברים מסביב, להחזיר חזרה כדי להשקיע אותם בתושבים, קודם כל בחינוך, בתרבות, בפנאי, בדברים מרכזיים. ואני אומר לכם, ככל שנקדים את עצמנו, אם פעם היינו צריכים לעשות רישום תלמידים דרך שולחנות והרישום הפרימיטיבי שהיה פעם, היום דרך הסמארטפון אתה מבצע את הכל, מסיים את הכל בעניין של ממש דקות, ואתה אפילו לא צריך להגיע. גם בערים של עשרות אלפי תלמידים לא מגיעים לרשות. היום יש בעצם צ'יפים על הפחים שלא הולכים על פיקס פרייס, שאתה בעצם מקבל, בעצם אתה משלם על ההשפעה, כן אסף, לא אסף, כן נסע, לא נסע, אתה משלם, אלא אתה משלם בדיוק על ההשפעה שמגיעה בסוף, מודדים אותה, שוקלים אותה בסוף, ודרך כל זה גם לעקוב אחרי כל התהליך ולחסוך מיליונים שחוזרים חזרה. זה מאפשר לנו לפקח יותר ולעשות הרבה מאוד דברים. לצד זה כמובן השילוב במדינת ישראל, ואנחנו שונים מהאורבן סיקיוריטי שיש בעולם, מכיוון שאנחנו מתעסקים בביטחון התושבים שלנו. זה גם סמארט סיטי וגם סייף סיטי ביחד. צד אחד לייעל, מצד שני לייצר בעצם את הביטחון לתושב. והיום תושבים כאשר נמצאים בכל מקום, ואנחנו רואים את זה, אם זה בסושיאל מדיה, אנחנו רואים שאנשים לא מרגישים בטוחים, זאת הבעיה שלנו, ולכן צריך לתת את כל הכלים דרך כל האמצעים העומדים לרשותנו. היום פחות בעצם אנשים שעומדים ומאבטחים שומרים, אלא יותר מתקנים, יותר צ'יפים, יותר דברים מרכזיים שמאפשרים בטווח קצר יחסית להגיע בעצם ולטפל בדברים. ככל שאנחנו מגבירים את זה, כך אנחנו מייצרים בעצם התייעלות שמביאה לשינוי המהותי והמשמעותי בתוך הרשויות שלנו. יש לנו הזדמנות מדהימה ביחד עם כל האנשים שנמצאים כאן, בסופו של דבר להביא לקפיצת המדרגה האמיתית והמשמעותית של הרשויות שלנו. צריך לזכור דבר אחד, זה לא חוכמה ואני אומר את זה, אמרתי את זה אתמול בהקשר אחר בנושא של חופש המידע, שבו אמרתי זה לא חוכמה שבתל אביב, הרצליה, רעננה, מודיעין יהיה ממונה על חופש המידע שייתן כל מצליח אם צריך. בסוף אם אין ל-194 רשויות המוחלשות במדינת ישראל שמקבלות מענק, לא יהיה תקן שהמדינה, משרד הפנים, האוצר, כולם ישלמו אותו, בסוף לא יהיה אותו דבר. לא חוכמה שבמודיעין, בתל אביב, בהרצליה, בכל המקומות האלה אנחנו נוכל לקדם סמארט סיטי ולתת פתרונות. המדינה צריכה להעמיד לרשויות בערי הפיתוח, במגזר, להעמיד תקציב כדי לייצר את סגירת הפערים. ואלה הדברים שכאשר אנחנו מקווים שזה יקרה במהרה בימינו אמן, תקום ממשלה במדינת ישראל, יהיה לנו מה שנקרא לבוא ולהיאבק על הדבר המרכזי והחשוב. אבל צריך לזכור מה שהוכח יותר מכל, בעיקר בשנה האחרונה, שאנחנו השלטון היציב ביותר במדינת ישראל. אנחנו חוץ מצבא עושים הכל, חינוך, תחבורה, פנאי, הכל, ואנחנו רוצים לקחת הכל אלינו, כי אנחנו יודעים לטפל בזה יותר טוב מכל אחד אחר. אבל עם סיוע של המדינה, כדי שבצד אחד נוכל לחסוך ממה שנקרא את ההתעסקות במה שהם לא הכי מבינים, ובצד השני לתת את השירותים הטובים ביותר לתושבים שלנו, אך ורק דרך היכולת שלנו לקדם את הרשויות, לקדם את הפתרונות של הסמארט סיטי, ולהביא את כל המכלול הזה כדי לעשות את קפיצת המדרגה המשמעותית. אני רוצה להודות לכל העוסקים במלאכה, קודם כל לראשי הרשויות שנמצאים כאן שהתפנו. זה לא היה ברור עד יום שישי שאנחנו בכלל נגיע לכאן,
ויש כאלה שהיו מה שנקרא ממש בחזית, כאלה שהיו טיפה יותר רחוקים, כאלה שרק תמכו ועזרו. אז להודות לכולם, להודות לכל בעצם אנשי המקצוע שנמצאים כאן, מהאיגודים שלנו, מהתאגידים, מאיגוד התאגידים שלנו, דרך האיגודים השונים, דרך כמובן הנציגים שיש פה. יש פה שילוב שלם של אנשים שמייצגים גם את התושבים, גם את החינוך, גם את הביקורת, גם את האגידים, גם את האוטומציה של מדינת ישראל, אבל יש פה גם לא מעט חברות ישראליות שמקדמות בעצם את הנושא של פתרונות של Smart City Solution בכל העולם. ולשמחתי, בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, התחילו לאט לאט להיכנס קודם כל אצלנו בארץ כדי ליישם את זה. ואני חושב שהחיבור המדהים שיש לנו בצד אחד, הסטארט-אפ ניישן שלנו, בצד שבו יש לנו הרבה מאוד חברות טכנולוגיה משמעותיות שיכולות לספק בעצם את כל הטכנולוגיה, בצד השני אנחנו כמקבלי החלטות, בצד השלישי בסוף שבמרכז נמצא התושב שלנו שמצפה לקמה ורוצה לקבל את הפתרונות כמה שיותר מהר ולהנגיש לו אותם כמה שיותר מהר דרך האמצעים הטכנולוגיים. אז כמובן אחרונים חייבים להודות לסרג'ו היקר שלנו שמארגן כל שנה ועושה עבודה נפלאה, באמת מגיע לו שר כוח גדול. להודות לראש מינהל קשרי חוץ של השלטון המקומי, לשירי היקרה, וכמובן לענת שעומדת מאחורי כל הארגון הזה במשך כל השנה, עושה עבודה נפלאה. תודה רבה, בוקר טוב לכל העוסקים במלאכה. תודה רבה. תודה רבה באמת. הזכרתי קודם שתל אביב שנמצאת בכניסה שנה אחרי שנה ולא ראיתי את ליאורה, אז שלום ליאורה, בוקר טוב, בהצלחה במשימה, להתראות בשנה הבאה באותו מקום באותה שעה. גם את דוד ציוני שנמצא פה, הזכרתי לא בשם, אז הנה אני מזכיר את שמו, סגן ראש עיריית חיפה ואחראי על הדוכן הנהדר שהקימו פעם ראשונה ובר אילן וכו'. אבל יש גם נציגים שכמו ששמים לב מי שהיה פה שנים קודמות, הדגל של ישראל למעלה חסר לי, וזה אולי הפספוס הגדול שלנו. אין תקציב מדינה, אז אין מכון הייצוא, אבל עדיין חברות כמו אורבן דיגיטל עם התחנה המדהימה ופרקם והמכון הישראלי לערים חכמות והדסקאי וטלדור וישראל אינטליג'נט איידיאס, כל החבר'ה שנמצאים שם שבעצם כל שנה באו דרך מכון הייצוא, כל אלה שנמצאים בבר אילן. פספוס, אין לנו תקציב, מכון הייצוא לא הגיע, מקווה ששנה הבאה באמת תהיה ממשלה, ואז נוכל שוב פעם, בעצם אולי גם מדינה, ואז נוכל לבוא שוב דרך מכון הייצוא. אני מאוד שמח להזמין את יצחק בורבא שיגיד כמה מילים, כמו בכל שנה. זה כאילו הרגל, אבל זה מה זה לא מובן מאליו. הרבה תאגידים כלכליים נמצאים פה. בוקר טוב לכולם. חיים ביבס, יושב ראש השלטון המקומי, ראשי רשויות, מכובדים, מכובדיי כולם. אני מעדיף להתרכז בשני דברים, בדברים שיש לי, בכמה דקות שיש לי לשאת. אני מציע לכולם ללכת למבנה השני, ששם התרכזו כל המוביליטי, כל הנושא של תחבורה, טרנספורטיישן. כולנו תקועים בפקקים, כולנו מבינים את האסון שאנחנו חיים בו, ואני חושב שלפחות בהצצה שלי, ברבע שעה שהייתי שם, ראיתי דברים מדהימים שהולכים ומתפתחים. והדבר השני זה הנושא של הקשר בין הרשויות, קשר בין החברות, שבאמת בשיתוף פעולה מדהים שיש לאיגוד החברות יחד עם חיים וצוותו, אנחנו מצליחים לייצר איזשהו מעבר של מידע שהוא לדעתי החשוב ביותר. וחיים, אמרת את זה בסוף הדברים שלך, אבל זה הכי חשוב. הדברים צריכים לחלחל לא רק לערים המרכזיות. זה חייב לחלחל לפריפריה. ואפילו אני כבר לא אוהב להשתמש במילה פריפריה. כשבאים לדימונה רואים שזה כבר לא פריפריה. לכן צריך לחשוב מראש איך מתחילים את הדברים האלה דווקא במקומות הרחוקים ולהטמיע. מדינת ישראל התברכה, כל אחד מזווית ראייתו,
והיום אתם יודעים על הפרק כל נושא הסייבר והתקפות סייבר, אבל תדעו לכם דבר אחד. שאלתי כמה בעלי טכנולוגיות, למה הדברים האלה עובדים כל כך מהר בישראל ולא עובדים בחול? לצערם או לשמחתם, כל אחד מזווית ראייתו, תדעו לכם שאנחנו לדעתי המדינה המתקדמת בעולם בעיבוד הפרטיות שלה. כלומר, כשאין פנגו בניו יורק, תדעו לכם, זה בגלל שאנשים לא מוכנים לאבד את הפרטיות, שלא ידעו איפה הוא היה בשעה מסוימת. לכן, תדעו לכם דווקא, בנידת ישראל, תורת האבסורד, איבדה את הפרטיות שלה, ואז לכן אנחנו בעצם מתקדמים בכל הנושאים בגלל הנושא הזה של מיקום. תראו השימוש בווייז, מה קורה לו בישראל, מה קורה לו בעולם, זה לא אותו דבר. בגלל שאנחנו אנשים משתפים. לכן, אני יכול להגיד לכם, ראשי רשויות במיוחד, לדעתי כל נושא התחבורה צריך לעבור לידיים של ראשי הרשויות. זה לא הגיוני שזה מנועל ככה, ואני לא מבקר שר זה או אחר, אבל תדעו לכם, שזה לא ייתכן, ומי שראה בתוכנית בטלוויזיה לפני כמה ימים בערוץ 2, בן אדם מפזר את הילדים שלו 40 דקות, ואחר כך נוסע שעה וחצי לעבודה. זה הפך להיות סוג של טירוף, כולם חווים אותו, ולכן אני אומר, תתרכזו בנושא התחבורתי, וצריך לעשות, תהיה ממשלה, צריך לעשות איזה סוג של מהפכה, שכל נושא התחבורה, הרי בסוף, מי מנהל את הערים? ראשי הרשויות. ואתם רואים שמביאים תוצאות בכל תחום. למה הנושא הזה, הכאוב אני קורא לו, לא עובר לידיים, ואני בטוח שהוא ייראה אחרת בכל מקרה. ולכן צריכים להיות יצירתיים, לבנות עוד קשרים ועוד כבישים ועוד מסלולים, לא פתר את הבעיה. אנחנו עם שממלא את המסלולים האלה בשניות. צריך ללכת לדברים יצירתיים, דברים מחוץ לקופסה, פה אפשר למצוא את זה בתערוכה. ודבר אחרון, אתם זוכרים היום בערב, לדייק לארוחת גלה, עשינו מאמצים אדירים לעשות מהפכה בעניין, כמובן בהשראתו של חיים ביבה, שנתן את ההערה שלו על מה שהיה שנה שעברה, ואני בטוח שזה הולך להיות משהו אחר. אז ההסעה ברבע לשמונה, תגיעו, הולך להיות ערב מענה, ואני מזכיר לכם שני דברים מרכזיים שהולכים להיות בקרוב, גם הוועידה של איגוד התאגידים ב-27 לינואר באילת, וגם המוני אקספו מיד שבועיים אחרי, שני אירועים מאוד גדולים, מאוד מיוחדים, אנחנו גם משתפים פעולה, ואני מציע לכולם להגיע גם לאירוע הזה וגם לאירוע של המוני אקספו, ותודה רבה לכם. תודה בורבה, היחידי שאני קורא לו זה יצחק, והוא אומר לי, קוראים לי בורבה. אני שמח גם שהשנה יש לנו נציגות של עיתונות, גם מגזין כלכליות, מי שמכיר, כמובן כולם מכירים, וגם את רשויות, ויש לנו גם אורח מיוחד מחברת קשת, ערוץ 12, דרור גלוברמן. אני מקווה שאתה קצת מתרשם ממה שקורה פה, גם מהמציגים, גם מהמבקרים. בוא תגיד בוקר טוב לכולם בעברית, שיכירו אותך, שידעו מי אתה. תודה סרג'יו, בוקר טוב. אני פעם ראשונה כאן, ואני מודה שאני כבר overwhelmed, קוראים לזה. אני רוצה לספר לכם שני סיפורים נורא קצרים. אחד משבוע שעבר, איך שנפלה רקטה, התחילו רקטות ליפול בדרום, אני מקבל טלפון מחברים בספיר, במכללת ספיר, אומרים לי, בוא, אנחנו חייבים לראיין אותך ברדיו, משהו שאתה מבין בו. טוב, אני לא שאלתי מה, עליתי. בשידור חי, בוא תסביר לנו מה קרה דווקא עכשיו שהסטוריז באינסטגרם מתפוצצים מצילומים ורקטות ויירוטים וכולם נורא שמחים. ואמרתי, אני מצטער, אני לא יכול להסביר לכם את התופעה הזאת, כי אני לא מכיר אותה. אני פה בתל אביב, לא ראיתי אפילו סטוריז אחד. אין כלום. זה אצלכם בדרום, אצלי אין שום דבר. למעשה הייתה דממה כל הבוקר. חוץ מזה יירוט אחד, אנחנו חיים במדינה אחרת לגמרי. וזה דוגמה לתעתוע של הטכנולוגיה. שנדמה לך שהיא מחברת אותך, היא בעצם מנתקת אותך. כל אחד מאיתנו חי בבועה אחרת לגמרי. אנחנו מתרחקים אחד מהשני, אנחנו מכירים פחות אחד השני. יש כאן אנשים מכל המגזרים בארץ, מכל סוגי הכיפות והדתות והגילים, ולא מספיק אמינים אגב. כן, מכל המגזרים, מכל המקומות, ואתם מכירים, אבל הציבורים שלכם לא מכירים. הם לא בקשר. כאילו יש פייסבוק, הם לא בקשר. הפייסבוק מרחיק אותם אחד מהשני. וזו דוגמה חשובה לתעתוע של הטכנולוגיה. עוד דוגמה.
דן אריאלי, מכירים פרופסור, עבד עם אוניברסיטת, עם קופת חולים כללית כדי להבין למה אנשים מבריזים מתורים ואיך אפשר לסדר את זה. זה הפסד עצום של עשרות מיליוני שקלים למשק על מאות אלפי תורים עבודים. והוא שיחק עם הנוסח של ה-SMS, אולי קראתם, זה התפרסם שבוע שעבר, שיחק עם הנוסח של ה-SMS שאנשים מקבלים איך לגרום להם להגיב יותר ולהגיד אני לא מגיע כדי לפנות אותו למישהו אחר. החליפו את הניסוח, ניסו, המשפחה שלך דואגת לך, עוזר קצת. חנה מהמרפאה, חשוב לה שתגיע, משפר קצת. מה הכי עוזר? יש ישראלי אחר שצריך את התור שלך. אם אתה לא מגיע, תודיע, ניתן לו. כלומר, יש סולידריות בחברה, רק צריך לדעת להתחבר אליה נכון. איך זה קשור אלינו? הטכנולוגיה נותנת לכולכם, ואתם מבינים את זה, כלי עצום לשפר את השירות לאזרח, לשפר את הדרך שבה העירייה פועלת בעצם. הטכנולוגיה מאפשרת לתכנן את העירייה מחדש, ליצור אותה באופן אחר לגמרי. זה לא תמיד משהו שכולם רוצים. מצד שני, הטכנולוגיה נותנת לכולם הזדמנות נהדרת לבזבז המון כספי ציבור, לבזבז המון זמן, ולא להגיע לשום דבר. זו גם הזדמנות שנמצאת שם, והרבה מאיתנו משתמשים בה כל יום. מה ההבדל בין זה ובין זה? סולידריות ושיתוף פעולה. אם אנחנו עובדים ביחד ומתגברים על הפער הזה, ומשתמשים אחד בניסיון של השני ובקשרים של השני, אפשר להגיע רחוק מאוד, אבל אם עושים את זה כל אחד לבד, ויש לנו 200, כמה רשויות מקומיות? 257? רשויות מקומיות, אם כל אחד עובדת לבד, וגם האשכולות, זה נחמד, אבל בואו, אם כל אחד עובד לבד, חבר'ה, אתם יכולים ללכת לאיבוד. אז אני ממליץ לכם להיזכר שיש לנו סולידריות ישראלית, ויש לנו דרך ליצור קשר ולבנות על הניסיון אחד של השני ולעזור אחד לשני. זה יעזור לנו בקרב הזה על טכנולוגיה שלא נתפצל, אלא שאנחנו נשתמש בה כדי לתת שירות יותר טוב ולהגיע יותר רחוק ביחד. שיהיה לנו כיף, אני אשמח לדבר עם כל אחד מכם. תודה רבה. אם שכחתי את אנשים ומחשבים, זה רק בגלל שיהודה בא ומדבר איתי בשקט, פלי כבר היה צועק לי מקילומטר, שכחת אותי. אז יהודה קומפורטיס, כולם מכירים, אנשים ומחשבים גם נמצא כאן איתנו. אני רוצה להזמין את מנכ״ל המשרד של פיתוח הנגב והגליל, אריאל מישאל, שמכבד אותנו פה בנוכחותו, להגיד כמה מילים, גם פעם ראשונה פה, ואני מקווה שלא אחרונה, פעם הבאה אולי גם תבוא בליווי של השר, ונשמח מאוד, קודם כל שמח מאוד שאתה כאן, וכמה מילים. תודה, בוקר טוב לכולם, תודה שהזמנתם אותי. לא תיאמנו את זה, אבל חיים, ואחרי זה גם בובה, דיברתם על על הפריפריה, ואני נפלה בחלקי הזכות בשלטון המרכזי להיות המנכ״ל של משרד הפריפריה, נגב והגליל. ראשית, דיברנו על השר, אז השר מבקש למסור דש לכולכם, הוא קצת עסוק בימים אלו, מנסה לייצב את השלטון המרכזי, אני מקווה שזה יסתדר, אולי אפילו עד שנחזור. בשנים האחרונות, בקדנציה האחרונה, משרד הפריפריה, נגב והגליל עבר לא מעט תמורות. חלק גדול מהתמורות, ויעידו כך ראשי ערים, הנגב, גליל ופריפריה, קשורות לפיתוח כלכלי. נכנסנו לעולמות שלמים של האבים, בין היתר ברמת הגולן, פעם ראשונה הקמנו האב, באילות, בעוד מקומות, חריש נמצאים פה, ראיתי מנכ״ל חריש. בסופו של יום, במהלך השנה הקרובה, אנחנו נגיע ללמעלה מ-40 האבים בנגב ובגליל שלא היו קודם. וזה חלק מצמצום פערים ושוויון הזדמנויות לחבר'ה הצעירים. נכנסנו גם לעולמות של מיזמים כלכליים, אנחנו מתירים כרגע חסמים כלכליים גם בנגב, גם בפריפריה וגם בגליל, קולות קוראים שנותנים אפשרות לרשויות שעל סף פיתוח כלכלי, על סף פרויקט של פיתוח כלכלי שנתקע בישורת האחרונה, אנחנו ביחד עם אגף תקציבים באוצר עוזרים לפתח את זה. אבל אנחנו כאן בנושא ערים חכמות, אז גם בזה יש לנו בשורה. דיברנו על החשיבות, חיים, של הכנסת הערים החכמות לפריפריה. למרות ממשלת המעבר וכל מה שאנחנו עוברים כידוע לכם, המשרד שלנו הרים את הכפפה. אנחנו כרגע בעיצומם של שלושה מכרזים שקשורים ישירות לערים חכמות. מכרז בנושא לדים, מכרז בנושא השפעה חכמה, אפרופו צ'יפים, מכרז בנושא גגות סולאריים. אלו שלושה מכרזים שאנחנו משקיעים בהם עשרות מיליוני שקלים, ובסופו של יום יצא קול קורא בנושא לטובת הרשויות בנגב ובפריפריה שיוכלו להיות חלק מהקדמה גם בנושאים האלה ביחד איתנו. אנחנו נעזור לכם להגיע לשם בכל מה שקשור לסמארט סיטיז, כי אני מסכים עם כל מי שאומר שהחוכמה
שלנו כמדינה היא להגיע מהצדדים לאמצע ולא מהאמצע לצדדים, ואין שום סיבה שבאלעד, דימונה, מגדל העמק שראיתי כאן, רמת הגולן, לא יהיה את האפשרות לרשויות לייצר לטובת התושבים את כל האפשרויות שיש בסמארט סיטיז. אז אנחנו שמחים כמשרד להיות אולי הסדונית שתעזור לפריפריה להתקדם בתחום הזה. בסופו של יום, השלושה מכרזים שכרגע אנחנו מטפלים בהם ויצאו בתחילת 2020 עברו גם, מי שפה יודע, בשבועיים האחרונים מכרנו לא מעט קש, עם כל מה שקשור לחשב הכללי, למשרד האוצר, רצו לעצור לנו לא מעט פרויקטים. זה חלק מהפרויקטים שאישרו לנו, זה נושא הערים החכמות, למרות בעיות התקציב של המדינה. אני בטוח, דרך אגב, מכיוון שכתוב בנושא אחר בגמרא, עולה אמו ואינה יורדת. זה לעניינים אחרים, אבל גם בנושא הזה, מה שמתחיל אף פעם לא ילך אחורה. אם עכשיו המשרד התחיל לטפל בנושא ערים חכמות, אז גם בממשלה הבאה, ולא משנה מי יהיה המנכ״ל, הנושא הזה רק יתקדם, ואני מאמין שבשנים הקרובות הערים החכמות יגיעו במלוא אוזן לנגב, לגליל ולפריפריה, ואנחנו שמחים להיות כאן. תודה שהזמנתם אותנו, בהצלחה לכולם. תודה רבה. אמרתי שאין פה נציגות של הממשלה כמעט, במיוחד לא אצל המציגים, חסר השלט של ישראל למעלה הגדול, כמו שהיה שנים עברו, אבל הגיעה ממדריד נציגה של הממשלה, נציגה של המדינה, הנספחת המסחרית שלנו, שמאוד עוזרת לחברות הישראליות לעשות קשרים, ואני מאוד אוהב לה מאוד, גם שהגיעה יחד עם יעקב הנצחי. תודה רבה, ובבקשה ליד. שלום לכולם. קודם כל, בשם משרד הכלכלה ובשם שגרירות ישראל, אז ברוכים הבאים. אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתם פה, זה באמת, סמארט סיטי זה אחת התערוכות, אם לא התערוכה הכי חשובה בתחומה, ברמה עולמית, וזה שיש לנו כזאת נוכחות ישראלית, זה גאווה גדולה ולגמרי שם אותנו על המפה. אני לא אכביר במילים, כי אני יודעת שאתם כבר בלחץ עם הזמנים, רק, כן, עוד בסדר גמור. אני רק אגיד מסר לעיריות, אנחנו, התפקיד שלנו בתוך ה... כל המארג הזה זה לעזור לתעשייה הישראלית. אני והקולגות שלי בכל העולם עוזרים לכל מדינה שחברה ישראלית רוצה להיכנס אליה, אנחנו נותנים שירותים בחינם. בתחום של סמארט סיטי ובכלל תחום שהוא הלקוח הוא מוניציפלי או ממשלתי, זה קשה יותר מכל תחום אחר, זה קשה יותר מתחום שהצד השני הוא קונסיומר או שהצד צרכן ישיר או שזה הצד השני הוא חברה. יש בפוליטיקה, יש בחירות, אתם יודעים איך זה, לא צריך להסביר. אז זה חברות ישראליות שהן מאוד מאוד בחזית הטכנולוגיה, אבל הן קטנות יחסית, ומשאבים קטנים יחסית למתחרים שלהם בחול. מאוד מאוד חשוב שלפחות יהיה להם איזשהו טסט קייס, יוז קייס, שהם יוכלו להגיד, הטכנולוגיה הזאת נוסתה בעיר, נוסתה בעירייה. אז המסר שלי זה כמובן, קנו ישראלי, אבל אם לא, או בדרך לפחות נסו ישראלי. תהיו פתוחים לעשות פיילוטים, תהיו פתוחים לעשות ניסיונות על טכנולוגיה חדשה של חברות ישראליות. זה בארץ, בבחינה הזאת, יותר קל, כי כולם מכירים את כולם, ובדרך כלל אנשים יותר נגישים. אז תעשו את זה, זה גם יעזור לכם להכיר את הטכנולוגיות ולחשוף את עצמכם לטכנולוגיה חדשה שיש בעולם ובארץ בפרט, כי באמת ישראל נחשבת. אנחנו מידע על עצמנו, אבל אנחנו נחשבים באמת בתחומים של סמארט סיטי וסמארט מוביליטי, של תחבורה חכמה גם, אנחנו נחשבים שם דבר ועולים אלינו לרגל לראות טכנולוגיות. אבל באמת הצעד הבא זה שהחברות יהיה להם את הניסיון בערים, ובאמת ננסו טכנולוגיות ישראליות, השתמשו בטכנולוגיות ישראליות, גם אם בסוף תחליטו לא לקנות, זה עדיין, עצם זה שיש פיילוט לחברות, זה עוזר להם מאוד. כמובן, תנסו, אם אתם יכולים להגיע לאיזשהו הסכם עם החברות של איזשהו שימוש כזה או אחר שיכול באמת להיכנס להם לרזומה ולהראות שהטכנולוגיה נוסתה אצלכם, זה יעזור לכם בתדמית של יותר מתקדם, וזה יעזור להם בניסיון. בניסיון, באמת הרבה מהתעשייה שלנו היא גם סטארט-אפים, הם צעירים, וחסר להם מאוד מאוד, זה רכיב מאוד מאוד קריטי בפריצה שלהם החוצה. אז קודם כל, המון תודה לגם, יש פה עיריות, אני רוצה לציין את חיפה כמובן ותל אביב, שהגיעו עם חברות ישראליות, מה שאומר בהגדרה שהחברות האלה כבר נוסו אצלם, אבל כמובן זה הגדולות יותר קל,
תפתחו את הראש, תנסו לחשוב על, על הטכנולוגיות של הסטארט-אפים גם במקומות היותר קטנים. אני חושבת שכולם רק ירוויחו מזה. אז זהו, אז אני מקווה שתיהנו פה, ואנחנו פה אם אתם צריכים משהו באספקט של סיוע מסחרי, בברכה. בהצלחה לכולם. תודה רבה, תודה שהגעתם לכל המאמץ. ושני דברים לסיום. א', אנחנו בשעה 3 נפגשים בדוכן של בר אילן, הזמינו אותנו לקבלת פנים לפתיחת הדוכן החגיגי בשעה 3. והדבר השני, נעלמה לי ענת. איפה ענת? ענת? פה? תודה רבה על הכל. יחד עם שירי, אתם פשוט מדהימות. חברים, התרגשתי בהתחלה, אני כולי רואה את כרגע עוד פעם. תודה רבה לכולם שבאתם. וכיף לראות משלחת כל כך גדולה, מדברים עלינו מכל העולם, שבאה משלחת כל כך גדולה. תודה רבה לכולם.